האם יש השפעה לסטרס שאנחנו נמצאים בו על המיגרנה שאנחנו סובלים ממנו? סטרס קשור למיגרנה. זה לא אומר שאם תהיה על חוף הים או אם תנוחי באיזושהי בריכה לא יהיו התקפים. החיים שלנו מלאי מתח, לא ניתן להימנע מכך, וחשוב מאוד לנטרל את המתח או לנהל אותו. סטרס יודע להיות טריגר להתקפים לפעמים, הוא יודע להיות הגורם שמעורר התקפים לפעמים. אנשים שואלים אותי לפעמים, דוקטור, לעזוב את העבודה, להתחיל משהו אחר. אני חושב שאנשים צריכים לעשות את המקסימום שהם יכולים בצורה הטובה ביותר, כדי שיהיה להם סיפוק ממה שהם עושים, ועל הרופא לנסות ולדאוג בתנאים האלה לרווחתם. כדאי לנסות ולמצוא פטנטים או שיטות שיורידו את המתח, או על ידי טיפול והתמודדות עם הסטרס, או על ידי טיפולים שמפחיתים התקפי מיגרנה. לכן טיפולים במיגרנה כוללים טיפולים בהורדת סטרס. דמיון מודרך, פילאטיס, טאי צ'י, יוגה, דברים שמאוד מאוד יכולים לעזור להפחית את תדירות ועוצמת ההתקפים של המיגרנה. ועל כן יש מה לעשות, פנו לנוירולוג, הוא יעזור לכם.